עד השם יתברך לעם ישראל. היום י"ג אב, כמו שאמרנו, כתוב בספרים הקדושים שהחל מיתו באב יש עילוי לשכינה וראוי לעשותו כיום טוב. כידוע שחודשים תמוז ואב, חס וחלילה, לקח אותם, לא לקח, צד השני, ובא יעקב אבינו וחטף לסיטרא אחרא גם מחודש אב, והחל מיתו באב, בעזרת השם כבר עכשיו, ההערה מתחילה, זה ימים טובים לעם ישראל, ולכן כתוב, להיו ימים טובים לעם ישראל, כתוב באב. הערת אגב, כתוב מתי מדבר, הפסיקו למות, במילים אחרות, אומרת הגמרא, הפסיק חטא לשון הרע. זה הכוונה. למה הם מתו? דיברו לשון הרע. ברגע שהפסיקו למות, פירוש הדברים, שנתחפר החטא של הלשון הרע. על זה עושים אלפי שנים יום טוב. נבין כמה חשוב הדבר הזה, שניזהר כולנו מלשון הרע ורכילות. ניזהר בזה. היום, נראה בעזרת השם, היום זה אפשר להגיד, אחד השיעורים הכי חזקים שצריכים להיות, מאחר זה פרשת ויתחנן. ופרשת ויתחנן, זה הכוח שהביא את המשיח, הפרשה הזו. הפרשה הזו היא הפרשה של מלך המשיח. למה? הארי אמר לרבי חיים ויטל, יש לזה הרבה מקורות, בספר עץ חיים, עיקר הבירור בזמן הזה הוא על ידי תפילה. תראו את המילים שלו. ואף שתלמוד תורה עולה על תפילה, הגאולה היא תבוא על ידי התפילה. אפילו שהתורה היא יותר מזה. הכוח יהיה דווקא על ידי התפילה. אמר הארי, בדורנו חשוב התפילה, תפילה קטנה, על הגאולה בפרט, מכל עיני ונוויות של הדור הקודם. זה הארי. נשים, שעברנו את אישה באב, דיברנו עם הידיד באברהם אבדי, אמרנו חייבים לחזק את המשרד אחרי תשעה באב. יום ראשון, יום שני, נעשה חיזוק. משום מה לא הסתיים מילתה, רב אבדי תרוד בבין הזמנים, וצריך גם אגב מי שיכול לתרום לו, לעזור לו, תבוא עליו ברכה. גם אנחנו שולחים ברכת רפואה שלמה לרפיש, כמו שהוא שלח גם. אבל צריך חיזוק. שרואים יום תשעה באב, ומי זה עם ישראל? אין דבר כזה בעולם. כמה תפילות עשו בתשעה באב? כמה תפילות? הייתי באיזה ישיבה ב-12 בלילה. הישיבה כבר הלכו ביום חמישי לבית. הראש ישיבה השאיר רק את שיעור א', כמעט מישיבה קטנה, קרוב ל-100-150 ילד, בחור. ישבו כל הלילה, אני הלכתי לראות את זה, כל הלילה, מאחרי הצום, כמובן חיכו כמה שעות, אכלו, נחו, עד הבוקר ותיקים לימוד ילדים רכים, גיל 14-15. אין דיבור, אין כלום. רעש של תורה, כאילו עכשיו סדר בוקר, 10-11 בבוקר. וכאילו הם אכלו כל עיני לוויות. יושבים, לומדים 100-150 בחור. זה עם ישראל, אנחנו לא יודעים מי זה עם ישראל. כמה עם ישראל גדול. יש לי תלמיד שהוא הגיע מבני מנשה, מאודו, גר צדק. אמרו לי שהוא השתתח תחת הספסן בני תשעה באב וצעק לקדוש ברוך הוא שאנחנו רוצים גאולה. הם באו מהודו, התגייר מהודו, מאמין בקדוש ברוך הוא. אומר בורא עולם תביא בשבילי משיח. וקם אמרו שהוא בכה, קרא את השמיים בתפילה שמלך המשיח יבוא. כמה תפילות היו באותו לילה? עם ישראל קרא את השמיים, קרא את הארץ. מה עם ישראל לא עשה? מה עם ישראל לא עשה? אז אנחנו דור ראוי לגאולה, דור זכאי, אין ספק, אין ספק. אין ספק שאנחנו דור של גאולה. אבל כולם רוצים, נו, מה יהיה? כמה נחכה? והתשובה היא פשוטה מאוד. יש שתי דברים שבהם תלוי הגאולה. אמרנו ודאי נושא של קדושה וצניעות, אייפונים, כל הדברים האלה, איך היה אומר רבי דוד, אבוחצירא, בדל לחיים טובים. טומאת האייפונים. לא נותנת למלך המשיח לרדת לארץ. צניעות כל אחד יודע. הגמרא כותבת שכל האסונות של השנה בא בגלל החג. אומרת הגמרא למה?
באים לבית הכנסת, אנשים פנויים, נשים ונשים וגברים, וכולם לבושים, ועיני אלה על אלה. העיניים שרואות בחג מסתכלים על יהודי אחר, אישה אחרת, אומרת הגמרא, סק בדשת הרגלה, כל השנה יש צרות בגלל מה שהסתכלו בחגים. מה נגיד עכשיו בין הזמנים? אבו קייק, אבו עיניים, אבו השם הרחם, איפה שאנשים הולכים, מטיילים, חוף, בסדר, חוף הכל טוב ויפה, הדרך, בתי מלון, הכל טוב ויפה, הולכים לכותל, הדרך לכותל. אדם צריך לחשוב אלף פעם איפה הולך. אדם יכול לאבד את כל מה שצבר. היה אומר בבא סאלי, בראייה אחת בבין הזמנים, אדם מאבד את כל מה שרחש במשך הזמן. כך היה אומר בבא סאלי, ראייה אחת. אמרנו מפורש בזמנו, בשם היהודי בעל רוח הקודש, התלמיד חכם העצום, הרבי מן הדבורנה, זכרונו לברכה, שאמר לדעתי יותר חמור בין הזמנים מבין המצרים. יותר חמור מתשעה באב, זה החופש. אנשים לא מבינים כמה החופש המרחם. הנה, אתמול ילד מפה, מפסים, בגיל 9, נסע באופניים שם, נהרג במקום. ילד מפה, בגיל 9, נהרג באופניים. אנשים יודעים מה זה. צריך לקרוע את השמיים, איך אמר הרב מזמנו, המשגיח הרב דון סגל, למי? לסטייפלר. אני מרגיש שאני מוציא את הבחורים לג'ונגל. מדובר לפני 40 שנה. אמר לו, לך לרב שח, נעשה כנס, נפסיק את בין הזמנים. זה היה לפני 40 שנה. הרב שח אמר, כן, נעשה כנס אל כל גדולי ראשי הישיבות. ואז נפטר הרב אברמסקי, והפסיק הדבר. אמר הסטייפלר, לא היה סייעת הדשמיה לעצור את הבין הזמנים. מדובר על לפני 40 שנה. רבי מגור, הקודם, כנראה פני מנחם, הגיע אליו בבית ישראל מגור. אמר לו, תשמור על הילדים שלי. ואז מי שזוכר, גור, היה להם בין הזמנים רגיל, עברו בבין הזמנים לנער הירדן, ארבע בחורים נטבעו שם. היה הלוויה גדולה מרלבח וגאולה. ארבע בחורים. אז הבין הפני מנחם, שהגיע בית ישראל מגור, אמר לו, תיזהר מבין הזמנים. מאז קיצרו בגור, שבוע אחד יותר מזהן. סכנת נפשות. כמה ישיבות חסידיות הפסיקו עם הלכלוך הזה בין הזמנים. אני עם הישיבה אצלי במשך 14 שנים, עשיתי חשבון. כל שנה 10 בחורים לא חוזרים. תעשו חשבון 10 שנים, 100 בחורים. זה ישיבה אחת של בעלי תשובה. קחו 100 ישיבות של בעלי תשובה, אם ב-10 שנים 100, כמה זה יוצא? 10,000 בחור ב-10 שנים, עולם התורה מפסיד, רק מעולם בעלי תשובה, בבין הזמנים. כל שנה 1,000 בחורים לא חוזרים. כמה בחורי ישיבה נופלים? כמה? אנשים לא מבינים. בין הזמנים. מה, אתה רוצה שילמדו, ימותו? מה? אנשים לא מבינים. אתה רוצה בין הזמנים? אמר הרב בן ציון, כל השנה זה בין הזמנים. מתי שהאדם מרגיש צריך מנוחה שיצא? דווקא באב, כולם צריכים בין הזמנים. פתאום יש לכולם נרבין? כולם. באב, כולם מרגישים שהם צריכים לצאת לחופש. כולם. פתאום, יש לכולם איזה מין שעון ביולוגי בבטן, שהוא מתעורר מאחרי תשעה באב עד א' אלול. אם אתה הולך אז לים, נרגע. רב צדקה והרבן ציון היו אומרים, כל השנה תלך. כשאתה מרגיש שאתה צריך, תבוא. היה הרבן ציון, שלח את חבר שלי, לא בבין הזמנים, שבוע לים. שבוע לים, אמר לך, תגור מול הים, כל יום תראה שעה שעתיים לחוף. למה אתה צריך את זה? היום, השם מרחם עלינו, אנשים לא מבינים איזה נזק רוחני, גשמי. איך היה אומר בבא סאלי, שעה, ראייה אחת בבין הזמנים, הורסת את כל הזמן. כמה צריך להיזהר? לא באתי לדבר על זה. אבל כל איש, כל אמא, כל אבא, ישימו לב איפה אתם מטיילים עם הילדים. ללמוד תורה, איך אמר חזון איש? מי שלומד תורה בבין הזמנים, על הגב שלו, כך אמר חזון איש, כל האבון של לימוד תורה בבין הזמנים, מי שלומד, החזון איש מוכן לקבל את זה על הגב שלו. אמר, אני אומר לכם, אין איסור ללמוד תורה בבין הזמנים. אל תפחדו, מי שילמד, אני לוקח את האבון עליי. שאלו אותו כמה ללמוד, אמר, תהיו בעלי בתים. שאלו אותו כמה זמן בעלי בתי לומד, אמר, 4 שעות. בין הזמן, אם אדם צריך להתחיל את היום, ב4 שעות לימוד תורה. קודם כל, אחרי זה, השם מרחם, תתפלא שהשם ישמור צדך ובואך מעתה ועד עולם. אז נושא של קדושה, זה אין מה לדבר, זה הדוע שאחד השערים מביאת המשיח. אבל לא על זה אני מדבר. יש שתי שערים אחרים.
שער הידוע בין אדם לחברו. משיח לא יבוא עד שלא נתקן את הנושא של בין אדם לחברו. ובאנו הוכחות חותכות ברורות מאוד שבין אדם לחברו, זה אין דבר יותר חזק מזה. אדם צריך לדעת, ברגע שהאדם לקוי בבין אדם לחברו, כל התורה שלו, התפילה שלו לא עומדת. צריך לעבוד, אחד הדברים הכי קשים שיש בעולם, זה נושא של בין אדם לחברו. ודבר שני זה תפילה. כל הגלות שאנחנו נמצאים בה עכשיו, זה חוסר תפילה. אם היינו זועקים, כאילו לא התמאמנו, כי אתה שבנו זה פעמיים. כבר פעמיים היינו נגלים. בוודאי שהיינו נגלים. רואים את הקורונה, איזה גלים, גלים, גלים. ממשלת הרשע. גלים נוראים. רוצים לעקור. 73 שנים שיש את המדינה הזאת, לא היה מצב כזה קשה. יותר מהשואה. יותר מהשואה. שואה הרגו את הגוף. פה שורפים את הנשמות. ביקש לבן לעקור את הכל. אם יש משהו קשרות, רוצים להרוס. אם יש איזה דיין ששומר תורה מצוות, רוצים לשים רפורמי. יש חופה, לא רוצים. שום הכשר, שום חופה, לא רוצים כלום, שום דבר, שום סממן של יהדות. ממש, הם רוצים לעקור את הכל. ואנחנו, עקר אצלנו בסדר. לעקור כוללים, משיבות, וכולם רגועים. קודם כל, אני רוצה לומר דבר אחד, שיצא השבוע שעבר, אולי לפני שבועיים, חוברת של הרב יצחק דוד, הרב יצחק טורג'יאן, הוא למד בפורת יוסף, בזמנו, בזמן הרב בן ציון והרב צדקה. הוא הוציא חוברת לפני שבועיים, כל הדברים שהוא שמע מהרב בן ציון והרב צדקה. יש שם בערך משיח ובערך גאולה, כמה דברים נפלאים בשם הרב בן ציון אבא שאול, שהוא שאל אותו. אמר לו על המשיח, בואו תראו את המשפט שאמר הרב בן ציון אבא שאול. שאלו את הרב בן ציון אבא שאול, מתי נזכה לגאולה? התשובה של הרב בן ציון היא כזאת. אני, כך הוא אמר, ספק אם אראה את המשיח. ספק. אתם, הדור אחריי, כלומר אנחנו, הרב בן ציון אני אומר לכם, ודאי שנראה את המשיח. זה משפט של הרב בן ציון. אתם יודעים, הרב בן ציון אבא שאול, מילה, כל מילה זה סלע. היה יהודי שפעם אמר לרב בן ציון, נראה לי שהדבר לא מדויק. מחילה, הוא אמר שקר. הרב בן ציון כעס. מה זה כעס? אמר את המשפט הבא. 40 שנה מיום עומדי על דעתי, לא דיברתי אבק שקר. שימו לב. אבק שקר. ממה זה? איך הוא אמר? לא נכשלתי אם אני לא מטע אתכם. באבק שנאת חינם. זה הרב בן ציון. אבק שקר. אומר, לא שלא שיקרתי. ודאי. אומר אצלי, לא שאין שקר, אפילו אבק של שקר לא תמצא בדבריי. זה הרב בן ציון. שאלו אותו הרב, מה עם המשיח? אמר אני, אולי יחיה, יראה. אבל מסתפק. אתם? בדי. כלומר, עדות ברורה, תלמיד נאמן, שאני מכיר אותו אישית, עשרות שנים, שהיה בפורת יוסף, רב יצחק טורג'יאן, שהוא מורה הוראה פה במבדת של העדה החרדית הספרדית, מכירים אותו הרבה אנשים מפה. פואש אומר, אתם בוודאי תראו את מלך המשיח. זה הדור. רב בן ציון, כל מילה, רבותיי, זה לא בסלע. זה במיליון, מיליון מטבעות שזהב. ידע מה שהוא אומר. אגב, על דורו, שאלו אותו על דורו, ואם נזכה בדורנו, מי יהיה מלך המשיח? מי? אמר לי גיסי, רב המזלג, ושמעתי את זה מאוד, וככה גם כתוב שם, הרב שרעבי זה מלך המשיח היה של הדור שעבר. זה המשפט של הרב בן ציון אבא שאול. אם תשאלו אותי מי בדור ראוי למלך המשיח, אגב הוא היה מורי ורבי, והוא היה דור אחרי דור, מאבא ואמא מיוחס לדוד המלך. מורי ורבי הרב שרעבי היה מיוחס מהאבא והאימא, דור אחרי דור, עד דוד המלך עליו השלום. ישן כחצי שעה, אולי בלילה, אולי למחמירים כשעתיים, אולי. היה רגיל
ככה הרבנית אמרה לאבא שלי, אבא שלי היה מספר אחד הכי מקורב אצלו, אמרה לו, רגיל פה אליהו הנביא, חברותה עם הרב שרבי. כל תורת הקבלה, כל תורת הקבלה, רובה, קיבל הרב שרבי מפי אליהו הנביא. אז אמרתי להם, בזמנו אנשים רצים למערת אליהו. אנשים רצים לבית הכנסת הארי, שהתגלה פעם, אליהו התגלה לארי. בבית של הרב שרבי, עשרות ומאות פעמים התגלה אליהו הנביא. זה פשוט, אבות התגלו שם, הרב עצמו סיפר שרחל אמנו הגיע אליו אחד הפעמים שהיה על ערש דווי והאישה יצאה ולא היה מי שייתן לו אוכל ולשתות, אמר רחל אמנו הגיע לביתי ונתנה לי לשתות. זה משפט ששמע אחי מפי הרב שרבי. זה ענק, ענק בדורו, ענק. הוא היה אומר, או תצא מהחצר הזה, אנשים לא הבינו בחייו, מהחצר הזה יצא המשיח. אני סיפרתי לכם אישית, שעיניי ראו ולא זר, בפסח שעבר, ראיתי ולא זר, איך הגאולה, ראיתי בעיניי, איך הגאולה יוצאת מהמקום הזה. עיניי ראו, וראיתי מי נכנס ראשון, ואיך משמיים לוקחים, שמים עליו כובע, והתחילה הגאולה. ראיתי את זה בעיניים, הראו לי את זה בחלום, לא יש חלומות, ממש לא יש חלומות. זה היה מהחלומות הבודדים שראיתי, ממש, אני כמעט ולא חולם. זה ראיתי ממש ערב פסח, אחרי זה אמר לי מישהו, שתי גדולים, בוודאי זה היה זמן הגאולה, הפסדנו אותה. כמו שאמר אותו אחד, שעשה קדיש שנה שלמה לאדמור מקלי, והיה בשמיים, היה בשמיים, הוא שמע שאומרים עוד שעתיים מלך המשיח מגיע, אחרי שעתיים אומרים ביטלו. למה? לא מבקשים אותו מספיק. זה מה שאני בא לומר לכם. למה משיח לא בא? איך אמר לנו הרב הבדי? מה האדם חושב בצאת תשעה באב? לא יהודים, איפה מטיילים? מראים מבלות, הגויים. בתוך הלב, איפה נטייל? שם רחם. מי זה כל כך מעניין? גויים, אני לא מדבר על יהודים. אנחנו עם צדקאי, אנחנו צדיקים, 100%. אין אני מספק. איפה מטיילים? מי זה מעניין הבוקר? בא בית המקדש לא. אומר, שמעתי בשמיים בת קול שאומרת, שמעתי אותה. בת קול שאומרת בשמיים, לא מספיק רוצים. איך היה יהודי, מוות קליני, רוממה. שכונת רוממה, מוות קליני רב, היה בשמיים בקורונה, מוות קליני. הוא שמע אותם מדברים, אין להם שכל. אין להם שכל. הבאנו להם קורונה, סגרנו בתי כנסת, תבקשו משיח, תקבלו. בשמיים שומע אותם מדברים. למה הם לא מבקשים? על מה מתפללים? על קורונה. פעלו על גאולה, על מה הם מדברים? כן קורונה, כן חיסון, לא חיסון, מה חיסון, חיסון, חיסון. אנחנו לא מתכוונים, כן, אנחנו, רב הבדי, אנחנו רק אומרים, אנחנו לא מתכוונים חיסון, חיסון, לא. אנחנו לא שם, אתה יודע, אנחנו לא מאמינים בדברים האלה. אני מאמין בתפילה לבורא עולם, זה מה שאני מאמין. יותר מזה, שום דבר. אני יודע שהכל משמיים, רק התפילות, שום דבר לא. אז הוא אדם שסיפר בשכונה, מרוממה, בן של, בן אחי. אמר להם, אתם יודעים מה שמעתי? הוא קם אחרי זה קם. אמרתי, מה שמעתי? שמעתי אותם מדברים, הנה יש להם עכשיו בעיית הגאולה, הם לא מתפללים. זהו, מה עושים? אבו קייק, אבו ים, אבו כדורעגל, אבו קרוסלה, אבו זה. זה מה שאנחנו יודעים. מי זה מעניין? בשביל זה אנחנו מתעכבים בגאולה. נצעוק! רבותיי, תזעקו, פרשת השבוע והתחנן! הכרתי אדם, אני אומר לכם את זה בהתרגשות, 15 ילד, כ-15 ילד, לא ספרתי, 14, 15, 16 לא ספרתי, משהו כזה. הביש מזד של השכונה, הלא יוצלח, אני, ילדים לא טובים, כביכול, אין אוכל, כלום, אף אחד לא מסתכל עליו, נראה משוגע, הלא יוצלח של השכונה. וכל היום מבקש נדבות, אין אוכל, 15 ילד, כ-15 ילד, משווים. היום אנחנו חברים, אחרי 40 שנה, היוצלח של השכונה, חיתן את כולם, אולי רק שתיים עוד לא, אחד קטן, שמחפשים לו שידוך, חיתן את כולם, ובן פורת יוסף קרוב לאיזה 100 נכדים, אם לא יותר, וכבר נינים, נינים, ונראה לי כבר היה נכד של אחד הנינים, ורק משמחה לשמחה, הלא יוצלח, ונתן כסף לדירות, וקנו דירות, והכל, הלא יוצלח, איך? זעקות תחינות,
עוד תהילים בכותל, עוד תהילים ברחל אמנו, עוד תהילים במערת המכפלה, עוד תהילים בבית. תפילה. תפילה שינה לו את המזל. הילדים שלו, ילדים אחד, אחד יראה שמיים, אחד לא נפל מדרך התורה. לא שאין לו נפל, הם עריות. לא מתקרב. למה? כוח התפילה. ואנחנו, השם מרחם עלינו. מה זה תפילה? מי מתפלל? מי חושב התפילה? אנחנו לא יודעים מה זה זעקות. היינו, סיפר לי הרב אבדי, שהוא מכיר מקום, כל אל שישי, 5 שעות, באים מקובלים, ועוד פשטנים, אומר, אנחנו לא, הוא אומר שהוא אסור לו לגלות את המקום, כך הוא אומר, זה בסתר, מקובלים לא רוצים, הוא אומר, מי שלא היה ולא שמע, צעקות וצרחות אמים, איך שהם זועקים 5 שעות על המשיח וגאולה, כל התהילים, בצעקות, שופרות, חצוצרות, מה שיש, כל כלי הנשק, מתפעלים על הגאולה. למה יהודי אחד מארגן? למה שני לא מארגן? למה שלישי לא מארגנים תפילות? לזעוק אל השם. אם היינו כמו שמדברים על הקורונה, שוקרונה, אם היינו כמו שמתפללים על הקורונה, מפחדים ממנו, ככה משקיעים במלך המשיח. כל הכוח מופנית, מתי גאולה הבא? נסנגר על עם ישראל. רבותיי, אני חשבתי השבוע, מכילה, למה אנחנו סובלים 2000 שנה? על מה? על מה? אבונות שלנו, נכון? מישהו יכול להגיד, הקדוש ברוך הוא, חשיד קודשא בריך הוא דאבי דינא בלא דינא? הקדוש ברוך הוא לא סתם מכה. הוא יודע. רגע, מכילה, אבא. 2000 שנה, על מה אנחנו סובלים? אבונותינו, איפה כל השכר שלנו של 2000 שנה? מכות אנחנו מקבלים! גלות קיבלנו! איפה גאולה של 2000 שנה? איפה? למה לא נקבל? בסדר, אנחנו, מה שתגיד, חטפנו, קיבלנו. קיבלנו, עכשיו רוצים גם גאולה. תגיד, אנחנו לא רואים ל-100%, תביא לנו חצי. תביא לנו רבע גאולה. אדם בא, עבד באיזה מקום, אמר לו, תן לי מזכורת, הוא אומר, לא מגיע לך, לא עבדת טוב. הוא אומר, בסדר, לא עבדתי טוב, תביא לי חצי. הוא אומר, לא, לא מגיע לך. שליש, אומר, לא מגיע לך. רבע, תיתן לו או לא? בטח שתיתן לו, מגיע לו. אתה אומר שהוא עבד, אבל לא כמו שצריך. אז אנחנו עבדנו את השם, לא כמו שצריך. מגיע לנו חלק? מגיע, איפה זה? איפה החלק הזה? אבא, אנחנו רוצים, לכל הפחות התחלת את הגאולה. לא רק לראות ארץ ישראל, לראות בעיניים, לראות תהליכים, לראות איך מלכות הרשעה נעקרת מהעולם עם פיצוץ אדיר, לא פיצוץ של פיגוע, שאין אותם, הקדוש ברוך הוא מבאר אותם, לא משאיר בהם שריד ופליט, וכל מלכות הרשעה וכל כנסת המינים. אחד לא נשאר. איך? אנחנו, מה אנחנו שם? כלום. הוא למעלה, משמיים, יקיים את הברכה ה-19, למינים ולמלשינים עתי תקווה, וחוסו וכל הזדים כרגע, כרגע יובדו, וכל אויביך וכל שונאיך מהרה יקרת, ומלכות הרשעה, קרי כנסת המינים, מהרה תעקר, ותשבר, ותחלם, ותכניעם במהרה וימינו. למה לא? למה? למה לא? מסית ומדיח, אסור לסנגר עליו. שונאי ישראל, לא שונאי תורה, ישראל, כל מי שקוראים לו יהודי, הם שונאים אותו. כל דבר שקשור לעם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, הם נגד זה. הם לא אוהבים אותנו, הם לא רוצים תורה, לא רוצים יהודים פה בארץ, הם רוצים גויים. אז אנחנו לא רוצים אותם. בורא עולם, תראה לנו גאולה. אנחנו ראויים לגאולה, אין ספק. 2000 שנות גלות, 6 מיליון בשואה, 1.5 מיליון ילדים. אבל שאין בו חטא. ילדים שלא חטאו, לא מחושדים בקדוש ברוך הוא. איפה האדם הזה? איפה אשמה ישראל? של מאות, עשרות מיליונים. איפה האדם של מאות מיליונים שעשו ברית? איפה? איפה התפילות שהיו בבריתות של עם ישראל? איפה זה? הלך פייפר? הרי אתה אבא שלנו. אתה הצודק ואנחנו הטועים. מה אתה אומר? אנחנו אומרים בתפילה. אתה אומר לנו, מביא גואל לבני ונעים למען שמו? באהבה. אתה רוצה להביא לנו גאולה באהבה? אנחנו מוכנים לקבל. תביא לנו. אנחנו רוצים גאולה, אנחנו רוצים. רוצים, אתם רוצים, משיח? אני שואל אתכם, רוצים? רוצים? לא שומעים. לא שומעים. לא שומעים. לא יבוא ככה, אין. לא שומעים אתכם. תצעקו, רוצים משיח? רוצים. אתה שומע אבא? הנה, אבא תשמע. רוצים? זהו, הנה. אבל רגע, יבוא משיח. אתם אוכלים אחד לשני? אוהבים אחד את השני? עכשיו יבוא, עכשיו. הרגע יבוא הגאולה בעזרת השם. הרגע. אתם מאמינים? מאמינים? יבוא. אנחנו אומרים בתפילה, אנחנו אומרים, וי גואל לבני בניהם, מה שמו? באהבה. אבא אומר, אני אביא לכם באהבה, אבא, אנחנו יכולים לקבל את האהבה הזאת.
מוכנים. הרי בורא העולם אומר, אהבתי אתכם, אמר השם. קדוש ברוך הוא אומר, אהבת עולם אהבתנו. אשכנזים אומרים, אהבה רבה, לא משנה, אהבה רבה, אהבת עולם אהבתנו. אנחנו כל יום אומרים בשם מלכות, לא בחר לבת עלה, ברוך אתה השם, שם השם, לא תישא את שם השם ונוכל לשם. אוהב את עמו ישראל, אבל תאהב אותנו. אנחנו רוצים גאולה, זה מה שאנחנו רוצים, לא רוצים כלום. רוצים משיח, מה אנחנו צריכים בחיים? רוצים גאולה, אנחנו אוהבים אותך אבא, אתה אוהב אותנו, אז הכל בסדר. תמחה לנו, לא במזיד, לא ברוע, עם ישראל עם זכאי. איך אנחנו יודעים? אמרו לי בארצות הברית, אנשים שרואים, אם מישהו נהרג בכביש, או מישהו נדרס בכביש, או מישהו דקרו אותו, דורכים על הממשיכים. שיעמוד בכביש, מי זה מעניין? אבל פה בעם ישראל, אמרו לי מקום ששמאלנים רמת השרון, איזה תימני אחד, ימני, נסע באופניים, במקרה הוא בא לפה לפעמים, יושב פה, אז הימני הזה נסע באופניים, החליק. החליק איפה כל השמאלנים. מיד רצו כל השמאלנים, כל אלה ששונאי עם ישראל. מה נביא לך? בוא נרים אותך, קח מים, קרה לך משהו, נזמין לך אמבולנס. זה שמאלנים. אלה נראים שונאי ישראל, ואלה אוהבי ישראל. כמה בן אדם נחבר. הנה מיאמי עד עכשיו, אנשים קבורים מתחת האדמה. את מי זה מעניין? מי זה מעניין, רבותיי? הוציאו אותם? לא. אם זה היה חס וחליל, חס וחליל בארץ ישראל, הם היו שם? לא. 24 שעות כבר לא היית רואה אותם שם. ואיזה צער, ואיזה תמיכה. אתם יודעים מה זה עם ישראל? יש לכם יותר רעים משונאי ישראל מהגויים האלה? רעים מצורעים, אחד שונא את השני, אחד רוצה להרוק את השני, ועם ישראל, כולם אהובים, כולם ברורים, אתה מסביר ליהודי כמה זה חמור, אנשים אומרים, מה, הרב ככה אומר? גזל כל כך חמור, שבוע שעבר סיפרתי פה, אדם לא החזיר כסף לחמיב, הבן שלו קיבל משותק, לא מדבר. התקשר לחבר שלי, רב, אומרים שהוא בעל ראייה, מתקשר אליו, אומר לו, רבנו ככה, אומר לו, אתה חייב 5,000, אתה חייב כסף לחמיך. אומר, כן, 5,000, תחזיר לו, החזיר לו את הכסף, אחרי שעה הילד התחיל לדבר. הנה, תראו מה זה עם ישראל. לא סיפרתי לכם כמה גנבות אנשים מחזירים. רק תגיד! עם ישראל עם זכאי, עם ישראל עם טוב. עכשיו, אני אגיד לכם מה אמר הרב בן ציון אבא שאול. שאל הרב טופיק, רבי יעקב טופיק, רבה של ביתר, שאל את הרב בן ציון אבא שאול, רבנו, כתוב בהגמרה, לא יבוא משיח, אלא בדור שכולו זכאי, או כולו חייב. רבנו, איך יכול להיות כולו זכאי? יצר הרע! אנשים יכולים בלי בין הזמנים, בלי אבו קייק, יכולים בלי טיולים, אי אפשר בלי טיולים, אפשר בלי קרוסלה, אפשר בלי לונה פארק, לילדים, רוצים, מה אתה יכול לעשות? כי אנחנו לא הולכים, כן? אבל יש כאלה רוצים בריכה, רוצים ים, רוצים להתהפך לדגים קצת, רוצים לעשות בננה בים, כל מיני דברים, ישיים, אני לא יודע, כן? הרב הבד ילמד אותי מה זה, רוצים כל מיני דברים טובים. שואל הרב טופיק, אומר, איך יכול להיות דור שכולו זכאי? אומר לו, והפוך. וכי יכול להיות דור שכולו חייב? הרב הבדי, יכול להיות? אין כזה דבר בעולם. אין, אני נמצא בשכונה שכולו חייב. 85-98% לפיד. זה השכונה של הישיבה. רובם לפידניקים. והיה שם אישה אחת שחלתה. מחלה קשה והתרסקה, וכל השכונה פשוט אספו לה כסף והביאו אותה לגור בשכונה, הייתה גר בשכונה רחוקה, והתקשרו אליי מבית הכנסת, מבית ספר של כופרים, אמרו לי, רבנו תתפלל עליה, רבנו תתפלל עליה. ואלה היה מילוי, מישהו נשרף לו הבית, ואלה כל הלפידניקים אספו לו כסף לסדר לו את הבית. בני ישראל, עם ישראל, אם זה עם ישראל, אפשר להיות דור שכולו חייב? שאל אותו הרב טופיק, לא. אז איך יבוא משיח? אמרת, או דור שכולו זכאי, או כולו חייב. התשובה שהוא אמר לו, אמר את זה הרב פיש בקו סוד החשמל, אמר לו, הכוונה לכנסת המינים. אמר לו, אם תגיע לדור שלא יישאר דתי אחד, לא שיש לו כיפה של בקבוק, יש עכשיו מישהו שקורא לעצמו דתילוני, דתילאי, דתי ממנו והלאה, שיש לו כיפה של בקבוק, בגודל פקק של בקבוק על הראש. זה השם מרחם, מכל הכיוונים לא רואים את הכיפלה שלו. זה השם מרחם. פרוץ עומד על המרובה. זה פרוץ עומד על המרובה, אינו סוכה, ידוע. אז זה לא כיפה, כן? כיפה לקישוט. יש לו פקק של קטשופ על הראש. זהו, גודל של פקק של קטשופ
יש לו על הראש. זו דתי? הוא לא דתי. הוא יעני דתי. אמר ברגע שלא יישאר שומר תורה ומצוות אחד בכנסת, זה נקרא דור שכולו חייב. עכשיו תשמעו את המילים. עכשיו הוא אומר, תשמעו, אם לא יהיה שם דתיים, ברגע שלא יהיו דתיים בכנסת, תשמעו את המילים של הרב בן ציון, היה בא בן דוד. אומר, למה עכשיו אין משיח? למה יש דתיים? ברגע שלא יהיה דתי, אותו רגע יבוא בן דוד. רבותיי, זה הרגע הזה. עכשיו אנחנו ברגע שאמר רב בן ציון צריך לבוא משיח. זה נקרא הדור שכולו חייב, לא הדור, ההנהגה. אם היית רואה שתופסים את השלטון, שומרת תורה ומצוות, זה דור שכולו זכאי. אבל זה לא שייך. הוא אומר, ברגע שתראה שכל המלכות נהפכה למינות, אין שם אחד דתי, הרי כולם שם מזויפים, בתכלית הזיוף, לשיטת כל הפוסקים, המזויפים ביותר, חילונים עם כיפה, אין שם דתיים. אומר הרב בן ציון, עכשיו זה דור הגאולה, עכשיו לאלתר, עכשיו זה הגאולה. אמר הרב בן ציון, תמיד הסתפקתי, מצד אחד רואים שהכל פורח, ישיבות, תלמודי תורה, בתי כנסת, ארץ ישראל, הכל פורח. מצד שני מלכות הרשעה, אז איזה דור זה? אומר, מה זה? גאולה לא גאולה, יש כאלה אומרים התחלת, יש כאלה אומרים לא, התחלת דגלות, כאלה אומרים התחלת דגאולה. תשמעו, תראו רעיון, תירוץ גאוני של הרב בן ציון, באור לציון, בספרו. הוא אומר, עכשיו זה גאולה ועכשיו זה גלות. איך גאולה? מי ששומר תורה ומצוות נקרא בגאולה. מי שלא שומר תורה ומצוות הוא בגלות. הוא אומר, זה גאולה לשומרי תורה ומצוות. אבל, מה שהרב יצחק טורג'יאן שמע ממנו, שמע ממנו את המילים האלה. אמר כך. אמר, לפי הגאון, הדור שלנו נקרא פקידה. שאלו אותו מה זה פקידה? אז הוא הסביר כך. אומר פקידה, זה נקרא כמו היום יש טרום חובה. אדם רוצה להכניס את העץ של הישיבה, שמים אותו במכינה. מה זה מכינה? מכינים אותו, מלמדים אותו, זה נקרא טירונות להבדיל. אדם בצבא, הוא לא נהיה חייל. עושים לו טירונות. כמה חודשים, הוא לא חייל. אז מה הוא? הוא בטירונות. מה זה טירונות? מאמנים אותו להיות חייל. אומר עכשיו מאמנים אותנו למלך המשיח. זה נקרא הזמן. אומר הגאון בן ציון, עכשיו אנחנו בפקידה. מה זה פקידה? הכנה של כל עם ישראל לגאולה. זה הזמן. רבותיי, עברנו את הטירונות. נגמר. עכשיו הרב בן ציון העיד שהדור שלנו זה מלך המשיח 100%. אנחנו צריכים לצעוק. לקרוא את השמיים. לקרוא את הארץ. בתפילה. בזעקה. לא יהיה יום שלא תקרא את ספר תהילים. לא יהיה יום שיעבור עליך בלי ספר תהילים. ספר תהילים. רבי, הרב עשה לכם הנחה. הרב עבדי, 15 פרקים. וזה לטירונים. אצלי אין טירונים. אצלי כבר חיילים. אנחנו חיילים קרביים אנחנו. אין אצלי טירונים. אנחנו בכל הכוח. אנחנו בחזית. כולנו ספר תהילים. ויש כוח. אני בדרשה הזו שאני אומר לכם ששמעו פה במוסאיוב. הייתה אישה אחת שהעידה לבעלה מיום שהרב דיבר בשבת לבד 3 ספרי תהילים. בשבת. 3 ספרי תהילים. אפשר. אנחנו לא ביקשנו 3 ספרים. ספר! כל יום על מה? על גאולה. זעק, תזעק אל השם. כוח, אם זה כוח של תפילה. אפשר לה... יש סיפור על רבי נחמן מברסלב, שהוא אמר שכל ימי עשיתי תעניות, וראיתי שטעיתי בדרך, והתחלתי להתפלל, וקיבלתי את הכל כמו על ידי תענית, קיבלתי על ידי תפילה. ומאז אומר, הייתי מרבה בתפילה, בתחנים לקדוש ברוך הוא, והייתי מקבל את הכל על ידי תפילה. אומר, לא ידעתי שכוח התפילה היא כזו חזקה. אני אגיד לכם, שיש לי בעדי סיפור, מדרשה שסיפרתי, שמסרתי על נושא של גאולה לפני 26, התפילה לפני 26 שנים. תו שינוני, מסרתי דרשה על כוח של התפילה, מספרו של הרב לוגסי, שיח ישראל. הדקתי לי שם סיפור, של אמא, אבא ואמא, שמתראיינים לאחד העלונים לשבת, ואומרים כך, נולדה לנו ילדה חוץ מכם.
במשך החיים שתינוקת קיבלה את המחלה האיומה, לא היום, לפני 26 שנים יותר, לפני שנים קיבלה את המחלה, והרופאים קראו לנו להיפרד ממנה. ואני אומר את האמא, לא הייתה תפילה שלא עשיתי, לא הייתה סגולה שלא התפללתי, והבת יצאה ממחלה, ילדה בגיל 9. אבל הרע, מה שקרה, שדבר אחד נפגע לה הרגל, נהיה לה נמק, ולא על אף אחד, לתינוקת הזו, הילדה הקטנה, קרתו לה חוץ מכם רגל. הילדה גדלה עם פרוטזה, עם רגל תותבת, וככה הייתה הולכת. שהגיעה לגיל שידוחים, הוא מי התחתן איתה? אין לה רגל. אומר, והתפלתי לה השם, כמו שראיתי שהוציא אותה ממחלה, אמרתי לה, קדוש ברוך הוא, תביא לה שידוך. ומצאנו, לכל סיר יש לו מכסה, גם בעל שעבר בערך אותם דברים, והסכים להתחתן איתה, ובשעה טובה ומצלחת, שברו צלחת והם התחתנו. אבל כל הרופאים אמרו לנו, ולבעל, לחתן, שגם עבר משהו קשה, לא יהיה להם ילדים. מהחומר שהזריקו להם לגוף, כל הכימו וכל מיני תרופות, אומר הם מעקרים. והנה, שלב שני הגיע, שלב שלישי ילדים. זעקתי לשם והתחננתי, בשעה טובה ומוצלחת, נולד ילד בריא ושלם. כל הרופאים שלא האמינו בקדוש ברוך הוא, אמרו יש אלוקים בישראל. באלון מצולם שם את התינוק ביום הפדיון הבן. זאת אומרת, אני חייבת להגיד לכל העולם שיראו מהו כוחו של תפילה. בת שכבר הייתה גוססת, וכולם הספידו אותה. תפילה! זעקה! שינתה את הצרה. תפילה מעומק הלב. תפילה! תביא את הגאולה, אין ספק. יש כוח עצום בתפילה, רק לא מנוצלים. למה? כמו לבנו את הרב זעיד לישיבה. על מה נדבר? מה תורה כתפילה? למה? מה? אמרתי לו פרשת ויתחנן, אם היינו יודעים מהי כוחה של תפילה, רבותיי, אין לי ספק, היינו מביאים את המשיח. בלי כלום, רק על ידי תפילה. אין לי ספק שמלך המשיח היה בא אם היינו זועקים. כמו שאמר חפץ חיים. אם 22,000 איש חיכו לרבי מבריסק, הרבי מבריסק להבש בגדי שבת, אמר 22,000 מחכים. עם אותו כוח שהשקענו בקורונה, אותם תפילות, זעקות, חינות, על מה מתפללים? ויש עדויות ממה אנשים, רב שהיה בשמיים והיה מוות קליני, שמע אותם מדברים. איזה טיפשים! שיבקשו יקבלו! ואחד שהתפלל על האדמור מקלי, עשה עליו קדיש והיה בשמיים, האדמור הוריד אותו למטה. אז הוא אומר, הוא שומע, הם לא מקבלים מהם, הם לא מבקשים. לא, יש הרבה עדויות בקורונה. כמה אנשים ירדו מלמעלה וסיפרו את זה, שהם שמעו שבשמיים כועסים עלינו, שאנחנו לא אכפת לנו. ולא מעניין אותנו גלות השכינה, ולכן אנחנו לא נגלים. ומי זה מעניין? אבל אם נזעק, נתחנן. רבותיי, אני אומר לכם את זה, לא 99.9, 100% גאולה. אם נזעק, נתחנן? ברור. ברור! כוח התפילה, רבותיי. ואז הוא סיפר אתמול, הוא אומר, הוא דרש בצפון, היה שבת סמינר, הוא אומר, דרשתי בשבת, קראתי את עצמי. אומר, בליל שבת התארחתי באיזה בית, ואחרי שדרשנו והכל, אז היה, ברוך השם, שפע, כולם קיפלו, כל אחד עזר לסדר. אומר, אני עשיתי גם דבר אחד, לקחתי את המפה עם הניילון, קיפלתי אותה בטור דרך ארץ, שקיבלנו ממישהו אוכל שירח את כולנו, אז אני קיפלתי, אחד הוציא כוסות, אחד הוציא בקבוקים, כל אחד הוציא משהו. אני רק לקחתי את הפח, את הניילון, זרקתי אותו בצפרדיה, זהו. הגיעה בעלת הבית, היא אומרת שיש לה טבעת, סבא מיליארדר, נתן לה טבעת בשווי 250,000 שקל, 50,000 אירו, 50,000. היא אומרת שזה היה על המפה, וברגע שזרקו את זה לפח, אז כנראה זרקו את זה. עכשיו זה מוקצה, מי יכנס לפח בשבת? זה היה אזור חרדי, מי יכנס לפח? אמר עד מוצאי שבת, והאישה בעלת הבית, יאללה עירת שמיים, לא הלכה לצפרדיה לקחת את השקית שהיה בשולחן, ויש שם טבעת של 50,000 אירו. מוצא שם, יש שם עשרות אנשים ששמעו את המקרה, כולם עטו על זה, ופתחו שקית שקית, ומה לא ביררו למצוא את הטבעת, הכל נמצא חוץ מהטבעת. 50,000 אירו הלך לפח. אמר לנו הרב, אתם יודעים איך הרגשתי?
לא מתאר לכם. לא, לא, לא רוצה שתבינו. אומר, הלכתי לרבי שמעון. זה היה צמוד לרבי שמעון. אמרתו, תראה, באתי פה בשבת למה? בשבילי? להחזיר את עם ישראל בתשובה. קראתי את עצמי, בקושי הייתה לי שבת, מדרשה לדרשה, להקרב את עם ישראל. לא נעים לי! לצאת מעל ידך. ומשפחה עבדה 50,000 אירו בגללי. הם לא הלכו לחפש בשבת בשביל לא לחלל שבת. אומר, כמובן לא מצאנו את הטבעת, עליתי באוטובוס לבני ברק, למטה ירדתי לרבי שמעון, אוטובוס. מגיע לדי חסיד, יושב, רוצה לשבת. אומר, 10 פעמים לוקח לי את הטלפון. אפשר שיחה? נתתי לו. אפשר שיחה? נתתי לו. אפשר שיחה? בקיצור, גמר לי כמעט הבטריה. נתתי לו. בצומת מגידו, אנחנו נחים. אני מקבל טלפונים ממי שהחסיד הזה התקשר, חוזרים אליו, בדיוק בתחנה, ואני למטה, אומר, רב, הלכתי לקנות לי שתייה. בקיצור, אחד הטלפונים אומרים, תגיד לחסיד הזה, בקשר לטבעת, נדבר איתנו. אמרתי, אם ככה, קורה פה דבר טוב. עליתי לאוטובוס, אמרתי, תגיד לי, מי זה פלוני אלמוני? אומר, כן, שאלה הלכתית. אמרנו, תגיד לי, איזה יישוב היית? אומר לו, ביישוב שלי. איזה מספר? בבית ממול שהתארח. אמר לו, אתה מצא את הטבעת? אומר לו, כן. אומר לו, אני אגיד לך איזה סימנים. זה אני באתי את זה. אני זרקתי את זה לפח, לצפרדע. ומה קרה? ברגע שהפכו את הצפרדע ופיזרו את הפסולת, הטבעת התגלגלה מהבניין שלהם לכיוון הבניין של השני. החסיד הזה בדיוק מצא את זה על הרצפה. הוא התקשר למורה הוראה, מה עושים זה מבחינה הלכתית. חייב השבת עבדה לא שייר. אומר לו, תביא, זה שלי, נתן סימנים, תקשר לאישה, נתנה סימנים, לקח את הטבעת, הגיע לבני ברק, הרים טלפון לאישה, הטבעת נמצאה. אומר הרב, אתם יודעים מה אני רוצה ללמד אתכם? 50,000 אירו! פח אשפה! נפל, טבעת קטנה, מה זה טבעת? לא מוצאים. הלכתי לרבי שמעון, בכיתי. אמרתי, לא נעים, באנו לחזקות הרבי. מה קרה? קיבלנו את הטבעת. זה כוחה של תפילה. זה מה? על איבדנו 50,000 אירו. ואם איבדנו את הגאולה, שזה מיליארדים, טריליונים, ביליונים של אירו, נזעק כמו שהוא זעק על 50,000 אירו, לא נקבל? ודאי שנקבל. צריך לזעוק. סיפור שני, הוא סיפר, ממש ריגש את הקהל. אומר, הוא הרב של ברדס קאץ. והנה עולים אליו, אדם חרדי הלך לבר 50,000 שקל מהשוק האפור. תדעו, זה סכנת נפשות. מי שהחרדים לא מבינים. אז אני נמצא איתם ותיזהרו מאוד. שמה, בשבוע זה עוד 10,000. ומי שלא משלם, זה עוד 10,000. ואין שם, לא, אין חוכמות. רוצחים אנשים, מי שלא משלם. והחרדי הזה חשב, עם השוק האפור הזה הוא לא ישלם, כמו גמחים, לא עשו לו כלום. בקיצור, הוא לא שילם, הגיע ל-100,000. 50,000 תוך חודש. חודש וחצי, נהיה 100,000. אמרו לו, מחר מחסלים לך שתי ילדים. הוא ברח, הוא ברח. הגיעו עד איפה שהוא ברח, תוך שעה. אז הוא בא לפרדס, בא לרב, התחיל לבכות, הרב הלך לרב בעדני. אומר לו, תשמע, מחר רוצים לחסל שתי ילדים בפרדס קאט. אם לא מחזירים, 100,000 שקל, אברך לבא. אמר לו הרב, תמצא לי קרוב עשיר. אומר, מצאתי רב קהילה, ראש קהילה בצרפת, קרוב שלו. הרמתי אליו טלפון, אומר לי, אתה רב זעיד? אומר לו, כן. אומר לו, כך, קרוב שלך נקלע, הוא חייב 100,000, לכל הפחות תן 50. אומר, אני לא בקשר איתו, יש לי קהילה שלמה, אני לא נותן. מיד הרב בעדני לקח את הטלפון, אומר לו, מדבר הרב שמעון בעדני. אומר לו, כן, מה הרב רוצה? אומר לו, אני מחייב אותך, תיתן 50. בלי לדבר. אומר לו, מכילה, אם הרב מבקש, הכסף מוכן. תבוא מחר, זה היה מוצא שבת, תקחו את הכסף. אומר, קניתי מיד, ככה מספר הרב, כרטיס לצרפת, אומר לו, תשמע טוב, אני בשדה התעופה מקום כזה וכזה, בשבע וחצי. אני טס לארצות הברית. אם היית בשבע וחצי, כי בשדה התעופה, אבל מה הפסדתי? תפילת שחרית. אני לא יודע, אם אני הולך להתפלל שחרית במניין, אין 50,000. אם אני מחכה, אני מפסיד מניין בציבור. הרמתי טלפון לרבי יעקב אדלשטיין. זכר הצדיק קדוש לברכה, אומר רב זעין. אמר לו, לך תתפלל במניין. תתפלל למי? שהוא הבעלים שלך והבעלים של העשיר, שהוא האבא של שתיכם, והוא כבר יכול לסדר את הכל. אומר, הגעתי אחרי שעתיים וחצי לשדה התעופה, במקום שקבע אותי. עמדתי שם, אמרתי לבורא עולם, עשיתי ככל אשר ציוויתני.
הפסדתי 50,000 שקל בשביל תפילה בציבור. נבינו מה זה. אנשים בבין הזמנים, נו אז מנחה, לא נורא, ערבית, לא נורא. אין מה לעשות, את לעשות, לעשות לשם, הפרו תורתך, בין הזמנים, עולה על הכל. אבו קייק, עולה על הכל, מה נעשה? אומר לו, עמדתי וזעקתי בשדה התעופה בשער פלוני אלמוני, בואי עולם, הקרבתי בשבילך 50,000 שקל. מחר מחסלים פה שתי ילדים, פרדס קץ, בשביל ההקרבה הזו, מה אני עושה? הוא אומר, אני יוצא את מי אני רואה? את העשיר. הוא מוריד את הראש, אומר, רבי, אני מתבייש, שחרתי שעתיים וחצי. איחרתי שעתיים וחצי. על הבושה הזאת, שחיכית שעתיים וחצי, אני נותן את כל הכסף, את כל המאה אלף. מיד הוציא פנקס, כתב מאה אלף. אומר לו, הרב זעיד, עודה ולא בוש. גם אני באתי עכשיו. אומר לו, מה? אז גם אתה איחרת? אומר לו, כן. הוא אומר לו, טוב, אתה יודע מה? עכשיו אני כועס. אבל איך אני יהודי טוב, הרי מביא את המשיח? כמה עלה לך הכרטיס? הוא אומר, 500 אירו. 2,000 שקל בערך. הוא אומר לו, אתה מקבל 100,000 שקל, וגם כעת את הכרטיס. הוא אומר לו, מכילה את הכרטיס, כבר מישהו אחר ממן. הוא אומר, לא יודע ממן, לא ממן, הוציא 500 אירו, דחף לי בכיס. אמר, אתה הצבנת אותי, אבל אתה תקבל גם כרטיס. תגידו לי, הרב אבדי, רואים לגאו לאלו! עם ישראל בתנים! לפני משורת הדין! מגיע להם! 100%, ברגע זה, מגיע להם. טוב, מגיע לכם גאולה. זהו, אני פסקתי. איך שפוסקים פה, רבי עבדי, פה הבדים. לא למעלה, לא בשמיים. איך שפוסקים פה, כך פוסקים בשמיים. נגמר הסיפור. הוא אומר, קיבלתי, אומר, הגעתי לארץ. הבאתי את 100,000 שקל. נתנו לשוק האפור, שוק האפור, אמרו, רגע, יש שחרור. יש שחרור של כמה שעות. כמה זה? עוד 500 אירו. הוצאתי את 500 אירו, נתתי להם. והצענו את הבן אדם. והכל על ידי תפילה. אם הייתי אומר, שאל אותנו, מה הייתם אומרים? אמרתי לו, אל תתפלל במניין. פדיון שבועים? לא צריך להתפלל. קודם כל לבדות שבועים. אמר לי, אתה צודק. אבל שאלתי את הרב אדינשטיין. הרב אדינשטיין אמר לי, לעשות כך. וככה עשינו. והנה, זה כוחה של תפילה. אדם עומד בשדה התעופה בצרפת. אחד למיליארד סיכוי שתמצא את העשיר. אתה מתפלל מעומק הלב, מה השם עושה? מביא לך את העשיר. עשיר הוא לא אבא שלך ולא סבא שלך. אנחנו מתפללים לא לעשיר, לבורא עולם, בורא עולם, אבא משיח. הוא לא יביא לנו? חביבים, הוא לא יביא לנו? מדי שהוא יביא לנו. אז למה זה לא בא? לא תבקשו, לא תבעיו, לא תקבלו. תבקשו, תקבלו. זה פשוט, אחד מול אחד. סיפור שלישי. אומר, היינו בשבת, בטבריה. אומר, הייתי שם בשבת, היה 11 בלילה, 11-12, אותו אם לא למדתי שעה וחצי גמרא. הלכתי לבית הכנסת סגור, אומר, נכנסתי דרך עזרת נשים, קפצתי לבית הכנסת, חיפשתי גמרא בבא בתרא, כל הגמרות יש חוץ מבבא בתרא. אמרתי לקדוש ברוך הוא, אומר, אני לא יוצא מפה עד הבוקר, אפילו שאני גמור מהסמינר, גמור, עד שאתה לא מביא לי פה בבא בתרא. אומר, ועמדתי לקדוש ברוך הוא, התחננתי. חצי שעה עוברת, מישהו פותח את הדלת, הוא בא עם גמרא שוטינשטיין. אני אומר לו, הלו, זה גמרא בבא בתרא. אומר לי, קודם כל מי אתה? אז כל סגור. אומר לו, אני קפצתי, אני מלאך. קפצתי מעזרת נשים. אומר לי, רגע, אתה לא מלאך. אתה הרב זעיד, אומר לכל. רב הגמרא, אומר לו, הלך, אתה יודע, זה בבא בתרא. אומר, התפללתי. מה זאת אומרת? אומר לו, עכשיו תשמע את הסיפור. אומר, אני יושב עכשיו עם אשתי, קורא את האלון הנפלא משכן שילה. בדיוק את הסיפור שלך, שמי שגונה ולא מחזיר, נהפך לחתולה. אשתי אומרת לי, אני לא רוצה להיות חתולה. למה תהי חתולה? היא אומרת לו, לקחת גמרא בבא בתרא. זה נמצא פה שבוע בבית. ליל שבת, בשולחן שבת, אחרי זה אנחנו קוראים. נהפכים לחתולה. אומרת לו, עכשיו תקום, תלך לבית הכנסת, יש לך מפתחות, תחזיר. השעה 12 בלילה. אני מחזיר את הגמרא לא להפך לחתולה. את מי אני רואה? את הרב. איזה מסכת אני מביא? בבא בתרא את המסכת שהרב רוצה. מה קורה פה רבותיי? אם תתפללו, תקבלו. להתגבר על אייפון, להתגבר על פגם העיניים, להתגבר על שנאת חינם, לאהוב אחד את השני. שבוע היה לי חתונה,
לא רוצה להגיד לכם. היו הרבה אשכנזים ואשכנזיות, צדיקים מצד הניקיון מהצד השני. זה היה באולם, ברוך וברוך שמו. אמרתי להם, אין חופה, אין מחיצה באמצע, כמובן לפני זה. אמרו לי, מה פתאום, איפה זה? התקשרו לאיזה רב חסיד גדול, פוסק מרמת שלמה, אמר, אצלנו עושים מחיצה בחופה, אצל החרדי. אמרתי, כן, חרדים, פה מדובר בחילונים, בקיצור, עשו מחיצה. דיברתי רבע שעה לפני החופה, רק על אהבת ישראל. רבותיי, 45 דקות חופה, דממת הלכות. מאות חילונים וחרדים בצד שני. מאות! וכולם שתו בצמא את הדברים, אמרו, אחד אמר, אם היה הרב הזה מדבר ברדיו, מי יודע איך מחזיר את עם ישראל בתשובה בנושא של אהבת חינם. רבותיי, לדבר על אהבת חינם, תחזק, הם התחזקו, אני אומר לכם, הם התחזקו. וגם אמרו לי בסוף תודה רבה. רבותיי, תחזק. הוא מספר שהיה, הוא אומר, אני באתי עכשיו מחתונה, מה החתונה? הוא אומר, יש בחורה שבגיל 12 לקטה במחלה, וברוך השם זה עבר לה. אבל אמרו הרופאים, היא לא בטוח שהמחלה לא תחזור. מי רוצה להתחתן איתה? הגיע בחור ישיבה. הלך לרבי דוד אבו חצירה. רבי! אני מבטיח. והיא מבטיחה. היא זאת עם המחלה ממרת. שהיא תיתן לי כל החיים ללמוד תורה. האם זכות התורה יכולה להגן עליה? שהמחלה לא תחזור? אמר לו רבי דוד, שתי הבטחות אתה מקבל ממני. רפואה ופרנסה. אומר הרב זעיד, עכשיו אני חוזר מהחתונה. בחור ישיבה בריא, מתחתן עם בחורה מסמינר, חולה במחלה שהבריאה, בעבור הבטחה של רבי דוד אבו חצירה. אומר, האמא של הקלה קורא לי. אומרת לי, אתה יודע שביתי עברה את המחלה, נכון? אנחנו כמו משפחה, בשביל זה באתי. אתה יודע הרב, לפני שבועיים ביתי עשתה בדיקה של המחלה, הרופא אמר לה, אחרי האירוסין, תדעי לך אמא יקרה, לפי הבדיקות המחלה לא תחזור יותר. ברכה ראשונה של רבי דוד התקיימה. דבר שני, הקרוב, ברוך הבא מורנו ורבנו, קרוב שלו, הוא שמע עשיר גדול בחוץ לארץ, שומע בחור ישיבה, מתחתן עם בחורה, שהיא מבטיחה שישב ילמד תורה כל הזמן, כן? אמר, מה, כזו מסירות נפש של בן תורה? למה הוא לוקח אישה שיש לה, היה לה מחלה? הרב רבי דוד הבטיח לו, אם ילמד תורה כל החיים. אמר, כזו מסירות נפש. הרים טלפון הדוד לאמא. אמר לה, תשמעי, אמא יקרה, לא ידעתי שיש לי אחיין כזה גדול. אני מבטיח לו מזכורת, יששכר וזבולון, כל חודש 15,000 שקל. לבחור ישיבה הזה. אומר זה שהאדם מוותר, מוכן להתחתן. כוח של ויתור רבותיי! כוח עצום! לוותר על אייפונים, לוותר על מכשירים, לוותר על טיולים, בתי מלון, כל מיני אתרים מפוקפקים של חילולי שבת, לוותר על הדברים האלה, להתחזק בתורה, רבותיי, לקרוא את השמיים ואת הארץ בתפילה לקדוש ברוך הוא, ונזכה כולנו בעזרת השם יתברך, הגאולה השלמה, במהרה וימינו, אמן. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.